נשב בקצה הכיסא, אני קצת מסתובב כדי שתראו רגליים פסוקות, רגע לנשום. לנסות להרפות את הגוף, להוריד כתפיים, להוציא אוויר. נתחיל לאט במעגלי כתפיים. תשתדלו שהידיים תהיינה תלויות. להפוך. כמובן, אחרי הכל, אין תחליף לעבודה מול מדריך. אני אשמח אם ניפגש אמיתי, פנים אל פנים. מקווה שנהנתם, מקווה שעזר, להתראות.